להשחית זמן, נגיד, כמו דרך נמיר שלנו. לפני משהו כמו שנה, לקחו שם שני נתיבים והפכו אותם לנתיב תחבורה ציבורית. התחילו לעבוד על קטע נגיד של חצי קילומטר, מחקו שני נתיבים מהכביש, וסללו מין נתיב כזה שאמור להיות אך ורק לתחבורה ציבורית. ובינתיים כל המכוניות שם עומדות בפקקים כל יום, חצי יום, כל היום. הדבר הזה התחיל לפני שנה, ואיפשהו מאוד נעצר לפני חצי שנה. זאת אומרת, יש חצי קילומטר של נתיב תחבורה ציבורית שלא נוסעת בו תחבורה ציבורית, בשום מקום. ואנשים תקועים שם בפקק ועומדים מיואשים, ואומרים לעצמם, אוקיי, מה קרה פה? הם לא באמת יכולים לדעת. למה הפסיקו את העבודה? האם הולכים להמשיך אותה? אף אחד לא מספר להם את הדברים האלה. יש מלך, הוא יודע מה טוב בשבילנו. אם יש כסף או אין כסף, והפרויקט הזה נראה כי השקיעו כמה מיליונים של דולרים. פשוט תפסיקו את העבודה באמצע, אתם מתארים לעצמכם דבר כזה פה בתל אביב, מה היינו עושים? ואז אתה רואה דבר כזה ואתה אומר לעצמך, וואו, איזה מזל, איזה מזל, כמה אני בר מזל, איזה מדינה מדהימה יש לנו, איך אנחנו יכולים להגיד מה שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. ואז אתה מצד שני, או אני מצד שני, אתם כדאי לכם עוד לעשות את זה, מבקר בנורווגיה, ורואה שם שוטרים שמסתובבים בלי נשק, אז שמשטרה בנורווגיה מסתובבת בלי נשק, אתה אומר לעצמך, וואו. זאת אומרת, מה, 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 מה הם עושים אם הם רודפים אחרי גנבים? הם לא יורים בהם? לא, לא, הם לא יורים בהם. הם לא מפחדים שתהיה אלימות? לא, הם לא מפחדים שתהיה אלימות, ובאמת אין אלימות. ואתה אומר לך, וואו, אנחנו כל כך רחוקים משם, איזה דרך יש לנו לעשות עד שנגיע לכזו רמה של סבלנות, סבלנות. ואז אני אשאר מול הטלוויזיה, יושב ורואה גלעד שליט חוזר הביתה. הלב שלך מתרחב ואתה חושב, אולי אנחנו לא מספיק טובים בשבילו, אבל כדאי שננסה להיות. השיר הבא זה שיר של קורין הלל, בטוח מכירים אותה ומוזמנים להצטרף לפחות בפזמון, ואם אתם יודעים את המילים גם לכל השאר. כל יבשה היא צינה שטובה